תודה לאל ביטון רוזן, תודה שאתה מעביר לנו את השידור. טוב, תראו, אני לא חושב שאני מאמין בנפול אויבך, אל תשמח. כאילו עם כל... סתם, נראה לכם! אל תשמח, אלק. רק לוודא שהוא מת, זה מה שביקשתי. מה ביקשתי? כמה זמן לוקח לוודא שהוא מת? כמה זמן? יום לימודים ארוך? ערב טוב לקהל שהגיע לאולפן, ערב טוב, מה נשמע, מה העניינים? מוצאי שבת קודש, הנה אנחנו פה, ויש לנו מלא על מה לדבר, ויש לנו אורחים, ויש לנו דברים, חריבותיי ורבותיי. אנחנו הולכים להיות איתכם עד השעה 11. בואו נתחיל בבקשה. טוב, מישהו סיפר לי בדיחה פה, אז אני צוחק. סליחה, עוד דף גמרא למדתי, חיסלתי את דף. זה כאילו שאתה קורא את זה דף ודף. מצחיק, זה בדיחות של דוסים, כן? אוקיי, בסדר. הדף היומי. הדף היומי, יפה. יותר ורבותיי, הנה הפאנל שיהיה הפאנל שהתקבץ ובא מארבע כנפות הארץ, הראשון שבהם גדל בבירת העמק, קבלו בבקשה. במחיאות כפיים סוערות, יותם זמרי. מה? רק ידידיה דיבר השבוע על הצום הדיגיטלי שלי בשבת, והתגרו אותי, לא עמדתי בזה, דפקתי כמה שלוקים, מצטער. אני אגיד לך, אני בחרדת ריקלין, אני קורא לזה. שמה? אתה זוכר את הריקודים על הסיפוח? נכון, היו את הריקודים על הסיפוח? כן. אני בחרדה עדיין, אני מה שנקרא מחלק עוגיות, אבל גרנולה. יפה, תודה זמרי, זה היה, תקפלו את גנץ, האחד והיחיד, פליישמן איתמר. לכל מוצאי שבת שהוא קוראים בו אירועים מהסוג הזה, אני בא כחול לבן, אני לא חושש, מקסימום נתאכזב, נתאכזב, הרגשה טובה כרגע, אני אומר בוא נדבוק בהרגשה טובה, למה לא? זה נכון. בסדר גמור, תודה איתמר, הביטחוניסט שלנו לערב, זה האיש שכתב את הדרך, את הספר, לא נשוב אחורה, לא נשוב אחור. יהודה ורבותיי, תת אלוף במילואים, אמיר אביבי! תפס אותי בדיווח, אתה יודע, בצבא, אחד הדברים הכי חשובים זה פיקוד ושליטה, ושהתחילה המלחמה, ישבו דף וסינואר בחמלים, כמו בקריה, בור שלם, מנהרות וזה, ניהלו עם כל מערכות הקשר והכל, ניהלו את הצבא שלהם, ועכשיו הרמטכ"ל שלהם, הדף הזה, יושב בחושה. אמרתי, איך היה נראה נגיד הרצי הלוי, מה צריך לנגיד לפקד מאוהל ציירים? זה לא היה מסתדר, נכון? וזה רק מראה את גודל החיסול שצהל עושה להם. אין להם פיקוד ושליטה, בחור זרוק באיזה חושה. לא יודע על מה הוא שולט מהחושה הזאת, אבל כנראה לא על הרבה. אביבי, גם היום נראה שהוא ישב בבור. זאת אומרת, מהתמונות אחרי זה, מרגיש שהוא ישב בבור. נראה שכן. אוקיי, גבירותיי ורבותיי, הרב האשכנזי הראשי של תוכנית הפטריוטים, קבלו בבקשה את הבעל של טוב, ידידי אמיר. אני שמרתי על מה שזמרי מכנה צום דיגיטלי, שבעצם חיבור משפחתי. ובמוצאי שבת, ממש אחרי תפילת ערבית לפני כמה דקות, אני רואה שני יהודים מדברים, ואחד אומר לשני, נו, אז באמת שיהיו בשורות טובות. עכשיו, פה יש שתי אפשרויות. או שקרה דבר נורא והיום, ונו, באמת שיהיו בשורות טובות, או שקרה דבר מצוין ושיהיו בשורות טובות. ברוך השם שזו האופציה השנייה, ואם היינו עושים הבדלה הערב, היינו יכולים להגיד, ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון בעיקר. כן, יהיה לנו. כנראה. אוקיי, גבירותיי ורבותיי, הגברת הראשונה של תוכנית הפטריוטים, מירי קלינור. הייתי אומרת שזה פולניה, שזה חזק ממני, אבל אני במקרה זוכרת שצפיתי בשידור חדשותי של אחד מניסיונות החיסול הקודמים של מוחמד דף. לדעתי זה היה כשאנחנו שיגרנו לו טיל לאו לתוך האוטו. היה אירוע כזה. כן. ואחרי ששוגר הטיל התפוצץ, יצא דף מהאוטו, ניער את האבק מהשיער והמשיך בדרכו. אז מאז אני כאילו, בנפול אולי אויבך, אז אולי תשמח אם זה אכן נכון, ובעבוד רשעים לכאורה,
אני לא, אני רוצה, אבל אני, עד שלא יראו לי את זה, אז מבחינתי הוא מנער את האבק מהשר וממשיך במעשיו הרצחניים, אבל אמן שיהיו בשורות טובות, ידיד. אוקיי. תודה, אירית, על הדברים החשובים, נוכחים וחשובים. האלה, גבירות ורבותיי, השמאלני הטוב שלנו, פרופסור משה כהן אליהו. תראה, עזבו ג'ף, נסעתי לצפון, לנחל זיו, שהוא ממש כמעט בקו שאי אפשר כבר לעלות, יש שם סוג של מחסום, ואתה מגיע לשם, שקט, אין כמעט אנשים מטיילים, יכול לשכשך את המים, את הרגליים במים, הדגים אוכלים לך את הרגליים, ממש קסום, ואתה אומר, וואו, יש לנו ארץ נהדרת, למרות כל הפיצוצים האלה שטסו לנו מעל הראש, ואז יצאתי משם, ודף חוסה. לכאורה. לכאורה. טוב, אנחנו מיד מתחילים, אבל לפני זה, ביום חמישי, הותר רק בלילה לפרסום שמו של חלל צה"ל, ואנחנו לא הספקנו לדווח על זה בתוכנית, אז אנחנו עושים את זה עכשיו כדי שלא נשכח אף חייל. רב סמל ראשון במילואים, ולרי צ'פונוב, זכרו לברכה, השם ייקום דמו, קצין הרכב של גדוד 9308, חטיבת אלון 228, בן 33, נפל מפגיעה של טיל של החיזבאללה בצפון הארץ. יהי זכרו ברוך. עכשיו נתחיל. מדינת ישראל, באמצעות צה"ל והשבק, תקפה היום בעזה במטרה לסכל את מוחמד דף ואת סגנו רפא סלאמה. עדיין אין ודאות מוחלטת שהשניים סוכלו, אבל אני רוצה להבטיח לכם שכך או כך, אנחנו נגיע לכל צמרת החמאס. אוקיי, טוב, תראו, האמת שזה דבר חשוב. זה דבר חשוב מאוד לחסל גם את דף וגם את סינואר, והוא יחוסל הכלב. יחוסל. זה עניין של זמן. אלא אם כן הוא יצליח בסופו של דבר תמורת חטופים להיות מוגלה או משהו כזה. אבל החיסול הזה, עכשיו הרשות השנייה לא מרשה לי ללכת עם הכובע של ניצחון מוחלט. אתם מבינים? סליחה. אבל אנחנו בעזרת השם, וזה גם מה שאומר ראש הממשלה, נחסל אותם חיסול מוחלט בעזרת השם. כן, אביבי, בבקשה. כן, אפרופו חיסול וכמה התקדמנו במלחמה, אתה יודע, בכל אירוע כזה, מן הסתם, אתה יודע, קוראים לי לאולפנים, וכל הדיון היה על דבר אחד, מתי חמאס פותח עלינו באש? כל המדינה הייתה נכנסת לכוננות, אלפי רקטות היו עפות לכל הכיוונים, ועל מה אנחנו לא מדברים בכלל? כל היום הזה אף אחד לא דיבר על משהו אחד, רקטות. על תגובה של חמאס, למה? כי הם לא יכולים. כי הם לא יכולים. ואז מי שבא ואומר, לא, אי אפשר להכריע צבאי את חמאס ככוח צבאי, אז הנה, כן, אפשר להכריע את חמאס ככוח צבאי, והוא עכשיו מתחנן לחבר'ה שלו ביוש, נסו להוציא פיגועים, כי הוא, מן הסתם, היכולות שלו שואפת לאפס. אולי יצליח לזרוק איזה משהו, אני לא יודע. אבל בטח ובטח זה לא החמאס שאומר לנו, בתשע בערב יהיה... לא, על דבר כזה הייתה נפתחת מלחמה. כן. אז כן. אני חושב שגם בהיבט הפוש וגם בהיבט היכולות הצבאיות שלו, עם ישראל מקבל שיעור מאוד מאוד ברור מה מצבו של חמאס. תגיד, אתה חושב, אני שמעתי שגלנט מצטער על זה שלא תקפנו את חיזבאללה ב-11 בנובמבר. אוקטובר. באוקטובר. ארבעה ימים אחרי שהתחילה המלחמה, שהייתה הזדמנות טקטית, אסטרטגית, לתקוף שם את הראשים שלהם, ולהפתיע אותם במלחמה, את החיזבאללה, ולהתחיל קודם עם החזקים, והוא חושב שזו הייתה טעות. ראש הממשלה לא רצה. ואז גנץ ואייזנקוט נכנסו ולא רצו, וביידן לא רצה, ראש הממשלה לא רצה. בקצרה, מה אתה חושב? אני חושב שהחלטה לא לתקוף הייתה נכונה. היא הייתה נכונה מהסיבה הפשוטה של מול כמות הכוחות. אם אנחנו היינו מתפצלים על היום הראשון בשתי גזרות שונות, היינו מדשדשים בשתיהן. טילים משני הכיוונים. וכשאני מכניס לתוך הדבר הזה לא רק את הכוחות, גם את החימושים שאיתם מדינת ישראל נכנסה למלחמה. הכמות של החימושים. הייתה, כן, הכמות שהייתה נמוכה יחסית. לא היה נכון לפתוח בתחילת המלחמה בשתי גזרות. ועדיין, מה שהציע שר הביטחון בהתחלה, רלוונטי גם היום בדיוק אותו הדבר. ועדיין צריך לעשות את זה. זה הכל שאלה של עיתוי. אוקיי. כן, בבקשה, זמרי. תשמע, אני בעיקר היום חשבתי, חוסל, לא חוסל, אני לא יודע, אני הערכות אומרות, אני חשבתי על כל האנשים שחופרים לנו את המוח כבר חודשיים, שלושה, בכל האולפנים, זה התחיל ביאדלין, בסנונית הראשונה, אני מזכיר לכם, הוא היה הראשון באמת האמיץ שזרקו אותו לאש ואמר לעצור את המלחמה.
והיו פה אנשים, אלופים ופוליטיקאים, שאמרו לעצור את המלחמה, ואחרי זה אמרו לא להיכנס לרפיח, ואחרי זה אמרו, אנחנו מדשדשים, ואחרי זה אמרו, מה אנחנו צריכים את זה, בשביל זה אנחנו צריכים את זה. כל יום כזה, וכל יום שצהל עובד, הוא משיג עוד מודיעין, הוא מביא עוד אפשרות לחסל את האנשים האלה, תפסיקו לעצור את צהל, תפסיקו לדחדך את העם הזה, העם הזה רוצה ניצחון מוחלט, והיום הזה הוא עוד שלב אחד בדרך. כפיים לזמרי, בבקשה. רק לגבי הצפון, משהו. בנימין נתניהו היום אמר במסיבת עיתונאים, ראש הממשלה, אנחנו רוצים לשנות את המצב בצפון לדורות. יש לנו את זה, שלום. ביקשתי שתחינוך את הקטע הזה שונה לצפון. הסדר לדורות. לדורות. לא אמר הסדר לדורות. ומה הוא אמר? רוצים לשנות את המצב לדורות, אם אני זוכר נכון. בוא נשמע מה אמר בדיוק. בוא נשמע מה אמר בדיוק, בבקשה. גם בחזית הצפונית, עמדתנו ברורה. כל מי שתוקף אותנו, דמו בראשו. וכאן אני פונה ליקירנו תושבי הצפון. אני מודה לקושי הגדול שלכם. אני מעריך את העמדה האיתנה שלכם. איננו מכונים לקבל את המצב שנוצר בצפון. אנחנו נפעל כדי להחזיר אתכם לבתיכם בביטחון מלא, בדרך זו או אחרת. אנחנו מחויבים ונחושים לשנות את המציאות הביטחונית בצפון, לא לכמה ימים, לא לכמה חודשים, לדורות. וכך נעשה. אוקיי. לשנות את המציאות הביטחונית בצפון לא לכמה ימים, לדורות. זה אומר שזה לא הסדר. זה לא מרגיש לי 1701. בדיוק. זה מה שאני אומר. כן, פרופסור. כן, אני רוצה לומר, ראשית, הזמן גם פועל לטובתנו. ואנחנו רואים שככל שאנחנו מצליחים להחזיק מבחינה חברתית, ולא להכניס את עצמנו לתוך סכסוכים החברתיים, אפשר להשיג את המטרות. ומילה אחת לגבי נתניהו, ואני חושב שאני אומר את זה לא רק מהפרספקטיבה של אנשי ימין, גם חלק מאנשי מרכז שמאל, מזל שהוא שם. אני לא רואה באמת מישהו אחר שנמצא היום בפוליטיקה הישראלית, שיכול לנהל את המלחמה, כי איך שאני רואה אותה מאז השבעה באוקטובר, הניהול הוא כמעט מושלם. כתב על זה ציוץ מעניין, אריאל כהנא. ראיתם את הציוץ של אריאל כהנא? כן. שהוא הוציא את זה, הוא עשה שערה בטוויטר, כי אריאל כהנא הוא לא ביביסט, הוא ימין ערכי. לא כמונו, יש לו ערכים. והוא מדבר על הערכים האלה. תראה לי את הציוץ של אריאל כהנא, בבקשה. הלקח העולה משרשרת ההתפתחויות האחרונות הוא שבנוף ההנהגה המכהנת, הציבור יכול לסמוך רק על נתניהו. זה לא שהכל אצלו מושלם, ממש לא, מיד נגיע לכך, אבל נתניהו היחיד שלא נשבר לאורך הדרך, עומד מול האמריקנים, דבק במטרות המלחמה המקוריות, לא מסכים להפסיק אותה במסגרת עסקה, ומנהל מסע ומתן קשוח מול חמאס. רגע, יש לזה המשך. גלנט, הלוי, ניצן אלון, גנץ, אייזנקוט, הנשיא הרצוג, שמר להכריז השבוע שרוב העם תומך בעסקת חטופים, מי אמר? וכמובן, רוב פרשני האולפנים, כולם מזמן היו נותנים לסינואר את מה שהוא רוצה. במילים אחרות, הם התכוונו להיכנע לפני 3, 4 ו-5 חודשים. חמאס היה מסיים את המלחמה מוכה הרבה פחות וחוגג הרבה יותר, תאהבו את זה או לא, אך היחיד שעומד בפרץ הוא נתניהו. זה בדיוק מה שאמרת, זמרי. כן, בבקשה, אירית. זה נכון, יש גם עניין של... אני רואה את התגובות לחיסול של דף, לכאורה. אתה רואה שיש ציבור, הוא לא גדול, אבל יש לו ביטוי מאוד גדול בתקשורת, וכמובן בבתי המשפט, באקדמיה, שמדברים על מצבה של ישראל בעולם, שאנחנו באמת מדינה קטנה מוקפת אויבים נחושים ביותר, ושלפני כמה חודשים מגזין טיים, נדמה לי שהייתה לו כתבת שער, האם ישראל, לישראל יש זכות להתקיים, זאת אומרת, עצם קיומנו עוד מוטל בספק. והעניין של דף, מעבר ללחץ צבאי על החמאס, ושהם יבינו שהטבעת מתהדקת סביבם, ושיש להם מה להפסיד, וכדאי שישחררו לנו את החטופים, ושיחששו לחייהם, כל מיני מונחים שהם יצאו מהלקסיקון, כמו כבוד לאומי, יש לו חשיבות, יש לו חשיבות אסטרטגית. לנקמה יש חשיבות אסטרטגית, בטח במזרח התיכון. לניצחון, לחתירה לניצחון, יש חשיבות. אפילו לכיבוש, ואם לא לכיבוש, אם יש אנשים שם נורא רגישים לזה, האיום בכיבוש, שאויבינו ידעו שיש להם מה להפסיד, ומה שלהפסיד זה מה שיקר ללבם וזה שטח. ועוברים לדבר במין שפה תאגידית כזאת, אפילו בעניין של עסקת חטופים, אזרחי מדינת ישראל שנחטפו, בוצעו כנגדם ועדיין מתבצעים פשעי מלחמה, ומדברים על כל מיני דברים שבאמת זה מתאים כאילו לשתי חברות מסחריות שמדברות על התנאים שבהם הם
יתחרו זו בזו או יימנעו מתחרות, כל מיני הסדר מדיני ואחדות ועסקה וכל מיני דברים כאלה, שאגב זו הייתה שפה שנשמעה מאוד בשאלות במסיבת העיתונאים שהופנתה לנתניהו, וכמובן אי אפשר היה בלי שאלה יחנאית במיוחד, מה עם יאיר? זה לא... שאלו הערב? כן. וואו. כן. אנשים, אתם נמצאים באמת בסיטואציה שהיא גורלית מבחינה צבאית. הבן שלך במיאמי. כן. טוב, כן, ידידיה, כבוד הרב. זה מדהים, זה מדהים. יש את הרגש הטבעי. הבריא, כשיהודי משמאל, מימין, שומע את הדבר הזה, קודם כל הוא שמח, והוא אומר איזה יופי, והנה מנצחים, ובכל הכוח, ואז הוא שומע את ערוצי ההורדה, זה לא תבהלה פה, זה להוריד מהשמחה, ובעיקר את הפרשנים הצבאיים שאומרים, אוקיי, זה באמת הישג, עשינו את זה, לכאורה חיסלנו את דפי, עכשיו צריך למהר להתקפל, כי אם אנחנו לא מתקפלים עכשיו, אנחנו מאבדים, אתה שומע אינון, את המומנטום, עכשיו יש מומנטום להתקפל. אני מסכם לך את הדרך, מה ששמעתי, וצריך לעשות את זה ממש, צריך לעשות את זה מהר, מהר מאוד, כי הזמן פועל לרעתנו. אם לא נתקפל עכשיו, נאבד את המומנטום של חיסול דק. יש לנו הזדמנות להתקפל! אבל נתקפלה. אגב, מישהו מעדכן אותי, אתם יודעים כמה חימושים נפלו על הראש של דפה, מתי זה היה היום בבוקר? כן. זה היה בבוקר? 12 בצהריים. מה? 12 בצהריים. ב-12 בצהריים? שמונה. כמה לדעתכם חימושים נפלו לו על הראש? לא מספיק. בוא, תן לי. אביבי, אתה איש צבא, כמה? אתה איש עד הסתה, אתה מבין? הייתי שמונה, נדמה לי. 12 טון. 12 פצצות. תגיד, אתה יודע מה ההבדל בין 8 טון ל-12 טון? זה סתם התרגשות של... 12 פצצות של טונה. כן. 12 פצצות של טונה, ואחר כך עוד תקיפה למנוע הגעה. כן, יש סיכוי רב שאם הוא היה שם הוא חוסל. סיכוי. ויש סיכוי שלא ימצאו. כן, תראה, א', אני ראיתי... עכשיו אני מבין למה לא יודעים. או לפחות הורדנו לו יד הפעם. כן. אני לא זוכר מי כתב את זה, לא זוכר מישהו אמר לי את זה, אבל הוא אמר לי שאנחנו מאוד קרובים לשלב שיגידו לנתניהו. נתניהו מנסה לסכל עסקת חטופים, באמצעות דרישה שיחזירו לנו חטופים. דורש, נכון, מישהו, ראיתי, מישהו אמר לי, לא שלי, רק שאני לא אקח כדי. תראה, מה שאתה עכשיו אמרת, זה כל האירוע, זה השינוי שאנחנו עברנו, לצערנו, בתנאים הכי קשים, ב-7 באוקטובר. אני מזכיר לך, את שנת 2003, בא צהל שולח כלי טייס לחסל את כל צמרת החמאס, כולל מוחמד דף, והיה שם גם אחמד יסין, ועוד כמה אחברושים קטנים, אבל מכיוון שלא רצו לגרום לנזק אגבי גדול מדי, ירו פצצה קטנה מדי, ואז האנשים האלה לא מתו. היה עדיף לראות את התשעה טון האלה, לפני 20 שנה, למנוע את ה-1,500 הרוגים שלנו, וגם למנוע את ההרוגים שלהם, אבל זה פחות מעניין אותי. וזה האירוע הגדול. אנחנו צריכים להיות במצב, בסיטואציה מול החמאס, שבו הם מבינים שאין להם חסינות מפני השמדה. אין לכם חסינות מפני השמדה. זה נכון גם לגבי הפסקת המלחמה, זה לא משנה מה תעשו, אנחנו לא מפסיקים את המלחמה ונשמיד אתכם, וזה נכון לצערנו גם לגבי עסקת חטופים. ואני מתכוון מה שאני אומר, שאם בא עסקה מופקרת, אתה תאלץ להגיד לה לא, כי ארגון שעושה לך משהו כמו שנעשה ב-7 באוקטובר, לא נשאר על הרגליים, לא משנה מה קורה, וזה נכון אגב גם על הצפון. אם היום אנחנו לא נתקף בצפון, אנחנו עוד 5, 7, 2, חודשיים... נופתע. נופתע, ואז אנחנו נצטרך להוריד על הדחיה ועל נסראללה, גם שם ה-12 טון. כשיש את הדבר הנכון... 120 לעשות, טון. כן. יש משהו נכון לעשות, לעשות אותו, זה עולה בפחות דם ופחות כאב, וזה הדבר הכי חשוב בעיניי. רגוי, בהקשר הזה אני רוצה להגיד משהו שכן הפריע לי קצת בהודעות של נתניהו, יש איזו חזרה והדגשים, אני מבין שהאמריקאים קיימים והכל, על זה שווידאתי שהנזק האגבי יהיה משהו שהוא סביל, ושזה לא היה במתחם ההומניטרי. עכשיו, כל עוד מדובר בחטופים, אני מבין את ההודעות האלה, אבל הוא לא מדבר על חטופים לדעתי, כי זה היה סעיף נפרד, שווידאנו שאין חטופים באזור. אסור לנו לתת את התעודת ביטוח הזה לדף הבא ולסינואר הבא, שהוא יודע שהוא נכנס למתחם הומניטרי, הוא לא מחוסל, ואם יש נזק אגבי של 200 הרוגים, ואנחנו יכולים לחסל את הסינואר הזה. לכן, הדגשית... נתניהו אמר את זה הערב? היה את זה. אמר הערב? כן, כן. הוא אמר שהוא שאל את ראש השב"כ שלושה דברים, ואחד מהם זה מה יהיה הנזק האגבי. מה יהיה נגיד אגבי, והוא ציין שזה לא היה... לגיטימי לשאול. בסדר, אני אומר, ברגע שראש ממשלה מציין את זה, אני אומר...
ברגע שראש ממשלה מציין את זה, אסור שזה יישמע כאילו יש תעודת ביטוח אם הנזק האגבי גדול מדי, או אם זה במתחם ההומניטרי. ידעו מנהיגי חמאס שאם הם מגיעים למתחם ההומניטרי, או אם הם מסתתרים ליד אזרחים, הם יחוסלו. כן, טוב. היה עוד איזה משהו, שוב, אני מתרעמת על השאלות. למה לא דיווחת לאמריקאים? כן. יש באמת אנשים, אני חושבת שזה חלק מהחלומות באספמיה, שהם באמת חשים את עצמם, א', שיש אפשרות שהם יהיו המדינה, שאנחנו נהיה המדינה ה-51 של ארצות הברית, וחמור מזה שאנחנו כבר עכשיו סוג של המדינה ה-51 של ארצות הברית, ושהאינטרסים של האמריקאים ושלנו הם חופפים, ושהם יודעים לעשות הכל, הם יודעים זאת יפה מאיתנו, וגם באים בטענות לראש ממשלת ישראל, יורים על העיתונאים ששואלים את השאלות האלה, רוצים להשמיד את העיתונאים ששואלים את השאלות האלה, והם זה, למה לא הודעתם לאמריקאים? הלוואי שהיינו, רגע, הלוואי, באמת אני אומר, במובן של המלחמה הזאת, הלוואי שהיינו קצת המדינה ה-51 של ארצות הברית, כי אין מדינה בארצות הברית שהיו עושים לה את מה שעשו למדינת ישראל, והיא לא הייתה מוחקת, בדיוק כמו שנראה היום המתחם של דף, את כל המדינה שעשתה לה את זה. לא של ארצות הברית של עכשיו, כי לארצות הברית יש קודם כל אזרחים אמריקאים שהם גם כן חטופים. החות'ים משבשים את הסחר הימי שם וזה, והאמריקאים פורסים כיפת ברזל. בוא נגיד, ארצות הברית של ביידן, גם חושב שגם לאזרחים. רגע, אנחנו נראה את אלה שזה כן הפריע להם היום שחיסלנו את דף, שכאב להם בלב, שהם קמו בבוקר ואומר, למה חיסלנו את מוחמד? לא, יש את אלה שאמרו שהוא מסכל את העסקה. היה את הסוג שאמר מסכל את העסקה. חג אבירי, אתה רוצה להגיד על ארבעה בלים? לא סיכול של מוחמד דף. הנה, אני קורא מישהי בשם נוי ארז. לא יודעת לנסות לחסל את מוחמד דף ברגעים הכי קריטיים לעסקה. נשמע לי כמו רעיון לא כל כך טוב. עונה לה יאיר נבות, מה, הוא דוקטור, משהו, לא? יש איזה... כן, באוניברסיטת חיפה. אוניברסיטת חיפה, מפתיע. דורון נבות. הוא עונה לה, אלא אם כן מטרת החיסול היא גם לחסל את העסקה כמובן. עונה לו נוי ארז, זאת בדיוק הייתה הכוונה. אנחנו חיסלנו את דף כדי לחסל את העסקה. זה גאונות. כן, פליישמן. היה עוד אחד, וזה למה היינו צריכים להרוג כל כך הרבה אנשים פלסטינים על הדרך. הרגו, אגב, נהרגו שם פלסטינים 90. על הדרך? כמה? 90 אבל... פלסטינים 90? ו-300 פצועים לפי החמאס. נגיד שזה 80 ו-70 או איזה 200. נגיד, 90? הם בהתחלה אמרו... זה בטח 89. כן, הם בהתחלה אמרו 300 אנשים. אגב, מתוך כמה עשרות האלה היה גם כמה עשרות מחבלי חמאס, לכל הפחות, ששארו בתוך האזור הזה. זה באמת... לראות את החושך, להגיד שהוא אור, לראות את האור, להגיד שהוא חושך. כל טיפת דם בעזה היא על הידיים של החמאס. אם מוחמד דף, אם סינואר רוצה להתחבא בבית יתומים, אנחנו נוריד את הבית יתומים הזה, והדם יהיה עליך, לא עלינו. פרופסור, אני כתבתי... זה עזור, אני כבר רואה את הכותרות. לפגוע בבית יתומים, ערוץ 14, הקהל מחא כפיים, כן. פרופסור. אני כתבתי דוקטורט על מה זה פגיעה אגבית, אוקיי? או מה זה פגיעה מידתית. כתבת דוקטורט? זה מתחיל להישמע לא אמין, פרופסור. מתחיל להישמע כמו בן כספית, אני מכיר אותו 30 שנה. ובאחד המחקרים שאלו אנשים, את המומחים הכי מובילים במשפט הבינלאומי, מה זו פגיעה פרופורציונלית? התשובות נעו בין 50 ל-10,000. בקיצור, זה עניין פוליטי לחלוטין, אין דרך מתמטית לקבוע את זה. יכול להיות שאומרים מחבל מסוים שמציב איום הרבה יותר גדול, מספר אזרחים שנפגע כנזק אגפי, זה דבר שהוא... פרופסור, ארצות הברית הטילה פצצת אטום, שתיים, וחשבו שזה פרופורציונלי. כאילו, אז... האמת היא שבאמת הם קבעו שזה פרופורציונלי. בואו נראה מה הוא אמר לגבי עסקה, בסדר? ותכף נראה את התבלה שהייתה בנוגע לעסקה. כי בסוף, איך אומרים, יש לנו פה עוד חזית פנימית. בבקשה, כן, בואו נראה את הדברים. אמרו לי למשוך רגע, אם מושך. חבר'ה, כן, תראו, נתניהו דיבר על העסקה גם הערב במסיבת העיתונאים. הנה. עכשיו אני מבקש להעביר משהו. וזה בניגוד לתדרוכים אינסופיים של גורמים עלומים. אז הנה אני אומר את זה. אני לא זז מילימטר מהמתווה שעליו בירך הנשיא ביידן. אני לא מוסיף תנאים, ואני גם לא גורע תנאים. אבל אני גם לא נותן לחמאס לזוז מילימטר ממנו. טוב,
אתם רוצים שאני אראה לכם קודם את הדברים, ואז נדבר. בואו נראה קודם את הדברים. שלום, תראה לי בבקשה כמה ציוצים. תראה לי את ה-N12, איזה תבלה 12, על העסקה, כן, על ה... קודם כל נתחיל בתבלה. בכירים במערכת הביטחון, נתניהו הוסיף עקרונות שחורגים מההסכמות עם המתווכות. זה יכול להשבית את היכולת להגיע לעסקה. הלאה, זה עורך בתבלה 13. זה לא עניין של יכול, זאת המטרה. אם זה לא יתרפד, הוא יוסיף עוד תנאים. סינואר רוצה עסקה, נתניהו לא. תנו לזה לחלחל. למה זה רע? לא הבנתי. חבר'ה, יש פה אנשים בתקשורת ובפוליטיקה, כן, שהם מדבררים את חמאס. תנו לזה לחלחל. תנו לזה לחלחל, הם מדבררים. סינואר רוצה עסקה, נתניהו לא. אתם קולטים עם מה אנחנו מתמודדים? לא מספיק שיש לו את החמאס, חיזבאללה, איראן, האמריקאים הזה, החות'ים, הסורים הזה. יש לו פה את היוסף ישראל הזה, מתבלה 13, שהוא וכל החבורה הזו, דרוקר גם כתב משהו כזה, תראה לי גם את דרוקר. כן. ההודעות של נתניהו אתמול והיום הן רמה חדשה של ציניות. אמרתי הרבה דברים על נתניהו לאורך השנים. לא דמיינתי שיגיע לרמה כזו של אכזריות. אחרי שמתווה ביידן ותשובת חמאס סגרו עליו, נתניהו רץ לנקודה שלו הייתה במתווה. ההתחייבויות הפומביות שלו אתמול והיום לשלוט בציר פילדלפי ובמעבר רפיח נועדו רק כדי לחרב את המסע ומתן. הוא עומד בזה. אבל דווקא ברק רביד, כן. דווקא ברק רביד צייץ באנגלית, ששלושה בכירים שונים אמרו לו, ביטחוניים, שהסיפור של חיסול דף, תקווה שהיה, מקדם את השחרור חטופים. שאולי זה עוצר טקטית את המסע ומתן. לא, זה ציוצים מלפני החיסול של דף. אבל זה ציוצים מלפני. זה מזה שהוא עומד על העקרונות. אבל צריך להגיד זה נכון. ראש הממשלה עומד על העקרונות במסע ומתן. אין שום דרישה של נתניהו או של מדינת ישראל, אגב. זה לא נתניהו דורש, עם כל הכבוד, נתניהו זה מדינת... אין שום דרישה של נתניהו שלא מוצגת ב-90% מהתקשורת הישראלית כניסיונות סיכול של נתניהו לסכל את העסקה. מה זה ציר פילדלפי? מה זה הדבר הזה שמדברים עליו ככה? ראיתי גם את דנה וייס מדברת על זה שנתניהו מתעקש שלא ירדו חמושים לצפון הרצועה. אתה מבין? האנשים האלה, שבמשך שנים, כל סיבה הייתה להם לא לפתוח במבצע, והכל זה נתניהו. זה הבייסיק, מה זה? מצרים, פילדלפי, זה החמצן של חמאס. חמושים, חמושים בצפון הרצועה, זה עוד 7 באוקטובר פוטנציאלי על הקיבוצים. פשוט, שמע, אני באמת, אמרתי תמיד, נתניהו, אפשר לבוא אליו בטענות, אפשר לדבר על העשור שלפני, וצריך לדבר על העשור ועל העשור שלפני. במובן הזה, מה שהוא עומד כרגע, אחרי שגנץ, אייזנקוט, וכל האנשים האלה שכנעו אותו לבטא, כל הכבוד. כן, עירית. יש, אני יכולה להבין את המתח שיכול לחוש כל אזרח ישראלי, מה במידת החשיבות והדגשים של מטרות המלחמה. הכרעת חמאס ושחרור חטופים. ואנשים נותנים לזה משקל שונה מעבר לעניין של הפרקטיקה, מהי הדרך הנכונה יותר והיעילה יותר להביא לשחרור כמה שיותר חטופים בחיים. אבל פה אתה רואה, התגובה באזורים מסוימים של התקשורת, לחיסול של דף, היא שניצחון על החמאס הוא לא חשוב בכלל. שבעצם ניצחון במלחמה הוא השבת החטופים. אני לא מדברת אפילו אם העסקה הזאת מבטיחה את הדבר הזה, שככל הנראה לא, אלא לחלוטין נפרדו מערך הניצחון, שפה זה ערך קיומי. זה העניין של לנטרל את היכולות של... כוונות של רובי צלפים לאיים על חיי אזרחי מדינת ישראל, ואתה רואה, נטשו לחלוטין את העניין של הניצחון לטובת דחיית התבוסה תמורת החטופים שאפשר להשיג. זה סוג של ישראל, והישראלים תמיד היו חפצי חיים, תמיד היה את העניין הזה, גם ימין וגם שמאל, תמיד היה את העניין הזה של לרצות לחיות פה. אתה רואה שאנשים, ופה אני חושבת, אני מפרגנת להם, שזה לא שהם איבדו את יצר החיים, אלא שפשוט הם כל כך שונאים את נתניהו, שהם לא מוכנים... זהו, זאת השאלה. השאלה היא האם זה באמת רק קטע של נתניהו, שנתניהו אומר ניצחון מוחלט, אז הם נגד ניצחון מוחלט. כמה מופרע שזה נשמע, ככה זה באמת, כן? וכל דבר שהוא יגיד הם יהיו הפוך. או שבאמת הם איבדו איזה משהו בסיסי באינסטינקט הבסיסי של בן אדם שחי, בטח במזרח התיכון ובטח עם כל האויבים האלה,
כי ראינו את זה גם בעסקת שליט. בעסקת שליט, 80% היו בעד. סלבריטיז נכנסו לכלובים, ידיעות אחרונות וערוץ 2 בזמנו עשו קמפיין, וכולם היו, והביטחוניסטים... אתה יודע מה, יאמר לי זכותם. שנייה, והביטחוניסטים וכל הדבר הזה, וכולם תמכו, והכל היה על חייל אחד שבשבי. כן, זה קשה, זה דבר נורא שחייל בשבי, אבל שלחצו לשחרר, ונתניהו נכנע, יותר מ-1,000 רוצחים שעכשיו הביאו לנו את האסון הזה. ועכשיו, אז אתה אומר, אוקיי, אז אולי אפשר להתפכח. לא. לא מתפקחים, אותו דבר, ממשיכים. עכשיו, את כולם... אם לא יותר גרוע, כי בעסקת שליט, שהייתה עסקה מופקרת, לפחות, אתה אומר, לא היה להם את התמונות של השבעה באוקטובר ל9 חודשים קודם. זה מה שמדהים פה, אתה יודע, באה המציאות הפכה על פניהם כפכפה אותם, ועדיין הם לא רואים את האמת. תהיה אלף, אני אגיד לך, זה נבלע קצת בניסיון חיסול של דף. צהל חיסר היום עוד בכיר בחמאס, ששוחרר בעסקת שליט. הוא היה אצלנו בעד... אסגר, ראש חטיבת... לא. אני לא רוצה להתבלבל בשם, אבל מה זה משנה? אחמד בן מוסטפה, מוסטפה בן אחמד, כל עוד... ראש חטיבת המחקר של חטיבת חנונס. כן, מה אכפת לי? כל עוד לידו יש את השם חמאס, הוא בן מוות, ולא אכפת לי אם הוא מקבץ נדבות או וטרינר, או לא מעניין אותי מה. כן? אבל הוא חוסל. זה בן מחבל שהיה בידיים של... זאת אומרת, המציאות פה, היא מציגה את עצמה לפניך וכל... זה מה שהם יעשו. הם יחזרו לרצוח, הם יחזרו להרוג אותנו, עסקה מופקרת, לא יכולה לעבור. העסקה עכשיו היא מופקרת? נימר חמיד הכל. אני לא יודע מה העסקה. אתה יודע מה העסקה? לי אין מושג. לא, נגיד, אם מקבלים את התנאים של נתניהו, כן? התנאים של נתניהו אין שום בעיה לך לעסקה. ברור, אם אין הפסקת מלחמה, ואין נסיגה מהמקומות החשובים שאנחנו נמצאים, ואין חזרה של החמאס לצפון הרצועה, זה מחיר כואב, זה הפוגה שתעלה לנו בדם. לא, כי ישחררו שם מחבלים. המחבלים כרגע, אין מה לעשות. לעזה, אגב. אני ברור שאנחנו נשלם פה מחיר שהוא מחיר מופקר ביומיום, אבל אנחנו לא ביומיום, נחפו לנו... אבל השאלה היא, עכשיו זה הזמן לעצור. זה השאלה. עצירת המלחמה זה האירוע. כן, שאלת מה מניע כך את השמאל הזה שילוב. זה גם אנטי-ביבי, אוקיי? אבל חלק מהם באמת אימצו תפיסה כזאת מכילה, תפיסה קצת תבוסתנית, תפיסה של סוג של ווק. זה באמת משפיע על, על, על השמאל, וזאת בעיה, כי זה לא מפאי הציונית הניצית. נקודה שנייה לגבי שיקולים פוליטיים. הגיע הזמן להבדיל בין שני סוגים של שיקולים פוליטיים. שיקולים מפלגתיים, כל מיני קומבינות פוליטיות קטנות, לבין שיקולים פוליטיים שמבטאים את מה שהעם רוצה, ואין ספק שהשיקולים הפוליטיים הם בוודאי לגיטימיים ככל שמדובר בעסקה. המטרה של הפוליטיקאים זה לתת ביטוי למה שהעם רוצה. ואם נתניהו מתעקש על עסקה שעסקה יותר טובה, אז זה מה שצריך להיות. כן, רק שתדעו שהיה גם איזה, בעקבות הדברים האלה, צויץ בשירית אביטן, צייצת הדברים של ראש המוסד, שאמר בקבינט, ואמר, בלי הסעיפים שראש הממשלה נתניהו מתעקש עליהם, לא נוכל לחדש את המלחמה, ובלי זה לא ננצח ולא נחזיר את כל החטופים. זה מה שדרוש לטובת מדינת ישראל. בלי העבודה של צה"ל והכוח שאנחנו מפעילים בעזה, לא היינו מגיעים לכלום. צריך להגביר את הלחץ בעזה. מיד שוגרו, כן, מיד. יצא הדלפה טובה. ירון אברהם, לצערי, הציטוט הזה שיצא מהן שנתניהו איננו נכון. ראש המוסד אמר שהוא שותף לעיקרון ביחיד של חידוש האש, קרי לאפשרות של ישראל לחזור להילחם עם חמאס יפר את ההסכם ויגרור רגליים במעבר בין השלב הראשון לשלב השני. לזה כולם שותפים. פתאום כולם שותפים. לא להפסיק את המלחמה. מעניין. השאלה למה לשכת ראש הממשלה מעוותת ביודעין ציטוט של ראש המוסד. לא הבנתי מה ירון אברהם טוען פה, אני חייב להבין. ירון אברהם טוען... שראש המוסד לא אמר על כל הסעיפים של נתניהו, הוא התכוון על הסעיף שנוכל להמשיך את המלחמה. דדי ברנע רוצה לסגת מפילדלפי? אני רוצה... אתה יודע איזה לכלוך ירון אברהם? לא, אני אגיד לך מה... ירון אברהם מלכלך פה על ראש המוסד יותר מכולם, כי מה אומר בעצם? יש רק עיקרון אחד שמעניין את ראש המוסד במסע ומתן הזה. אני לא מאמין לזה, אגב. אני לא מאמין שראש המוסד של מדינת ישראל אומר, לסגת מפילדלפי זה סבבה. לא, אני אגיד לך מה, שר הביטחון כן חושב שאפשר לסגת מפילדלפי, במידה ו... אני אומר לך, אל תתחיל עכשיו לצעוק עליי, אני אומר לך מה שר הביטחון חושב. מה, סנסורים? זה לא אני, סנסורים. תגיד משהו על הסנסורים האלה. אתה יודע כמה זמן צריך בשביל להקים את הדבר הזה? חודשים. שאני שיודע... לא שנה, אבל אני רוצה להגיד משהו על הסנסורים. ידידיה כבר מצביע הרבה זמן, ובכל זאת הוא הרב האשכנזי הראשי של התוכנית. האמת, זה לא משהו דחוף, הוא לוקח אותנו, יש זמן, כי זה גם... דבר תורה. זה לא דבר תורה, זה דבר... זה לוקח אותנו שנים אחורה. אתה יודע, שאומרים מוחמד דף, אז הדבר האחרון שהוא עשה, אנחנו יודעים מה זה, השבעה באוקטובר, כן? זה לא היה מתאפשר בלעדיו. אבל בשבילי לשמוע את השם מוחמד דף, זה כמו שיר של שנות ה-90 כזה. הוא התחיל הפיגוע אולי המפורסם ביותר שלו, זה תכנון חטיפת נחשון וקסמן. ואחרי זה קו 18, יש פעמיים קו 18 בירושלים, ועוד פיגועים. זה תזכורת לימי אוסלו.
מוחמד דף זה שם בשבילי, כישראלי זה שם של אוסלו, ושוב, של דוגמה לשיח כמו היום, לצערנו בתקשורת, גם בימים ההם של אוסלו ושלום, וחייבים להתקדם ולהתפשר ולהתקפל, 30 שנה, אפילו קצת יותר מ-30 שנה של התקפלות שאנחנו רואים לאן היא הובילה. תודה שהזכרת לנו את אוסלו. האמת, צריך כל הזמן לזכור, כן? אתה יודע, קראתי דנה ספקטור, ראינה את החטוף ששוחרר, הרוסי, קוזלוב, קוזלוב, איך שקוראים לו. הוא סיפר שהוא היה בסיבה, והוא תיאר שם איזה תיאור של אחד שהיה לטריפ כנראה, ואומר לו, תוך כדי שהוא רץ שם ויורים ובורחים וכל מיני זה, הוא אומר לו, אחי, הכל טוב, תרגיע, הכל טוב, כי הוא חי באיזה סרט על הטריפ, כן? על האקסטזי, אני לא יודע מה. זאת התחושה שלי, לגבי מה שאתה קורא להם הווק בחברה הישראלית, בשמאל או כל מיני כאלה, זו התחושה על סמים. כאילו האנשים האלה נמצאים בתודעה של האקסטזי או משהו. לא מבינים בכלל שפה יורים, חוטפים, שוחטים, אונסים, כאילו מבטרים גופו, כאילו, הם לא שם, הכל טוב, הכל סבבה, עסקה עכשיו. לא משנה, כן, ישחררו רוצחים, נפסיק את המלחמה, להיכנע, יושבים האלופים, ישראל זיו יושב, להפסיק את המלחמה. ההחלטה החשובה ביותר של נתניהו, להפסיק את המלחמה, הוא אומר. הערב הוא גם, כאילו, הוא אמר שנתניהו לא רצה להיכנס לרפיח, וצהל רצה להיכנס לרפיח. הבן אדם שכל ערב היה יושב בתבלה 12 ואומר שאין מה להיכנס לרפיח. לא תג... אז היום אז היום, איתמר, אתה מבין בתחום הזה, רציתי לשאול אותך. בתחום של הסמים? אם אתה שואל, זה נשמע לי יותר אסיד, פחות אקסטזי. לא, אתה טוען, יש לך את הטענה הקבועה. אה, זו הטענה שלי, שמכניסים למים של מדינת ישראל אסיד בערך מ-2015-2014. אבל תראה, אני לא יודע אם לוקחים סמים, אבל יש פה בהחלט, אתה יודע מה, אני אקח את זה אפילו עלינו. מי שיסתכל על ההפגנות של ההתנתקות, ואפילו על ההפגנות של אוסלו. אחרי ההתנתקות היה סוג של יציאה מטריפ. אוקיי, היה טריפ מאוד חזק, היום לא תהיה, ומדינת ישראל, אנחנו רק נחבק אותה, ולמרות שהם עושים עוול נורא, אנחנו נהיה הכי ממלכתיים, ולא נבקר את הצבא, ולא שום דבר כזה, ובא ההתנתקות ויצא מטריפ. ויצאנו מהטריפ הזה, והבנו שהדברים יותר מורכבים, ויש אנשים במדינת ישראל, בטח במערכת הביטחונית שלה, שהם לא כאלה אנשים טובים, ולפעמים עושים טעויות ומושפעים ממדינות זרות ומושפעים מאג'נדות זרות וכל מיני דברים כאלה. לשמחתי, כמו שזימרי אומר כאן תמיד ובצדק, ואני גם אומר, כן, הרוב לא נמצא במקום הזה, גם רוב השמאל, הם לא במקום הזה, הם מבינים את האירוע, הם מבינים את המשמעות, וצריך, אתה יודע, אני אגיד את המשפט שהכי פשוט להגיד, אבל אני כמעט לא שמעתי אותו היום. החיסול היום מקרב עסקת חטופים יותר טובה, ומהבחינה הזאת, זה הערך הכי גדול שלו. שכוייר. אביבי, לפני שאני נותן לך לדבר, אני רוצה להראות לך שני דברים לגבי פילדלפי. ואז אתה, בתור אחד שמכיר היטב את השטח ואת המשמעויות שלו, תסביר לנו. אחד, ישראל היום מפרסם, ישראל ומצרים מנהלות שיחות לגבי מעבר מערכת פיקוח אלקטרונית לאורך הגבול בין סיני לרצועת עזה, שתוכל לאפשר לישראל להשיג כוחות מהאזור, אם יוסכם על הפסקת אש, כך מסרו שני מקורות מצרים. אני יודע שגם שר הביטחון תומך בזה, בסנסורים. כן? נתניהו אומר שלא, הוא רוצה שם חיילים, הוא רוצה חיילים למעלה. מבחינת שר הביטחון הוא אומר, החיילים למעלה זה לא הבעיה, הבעיה זה המנהרות למטה, בסנסורים יפתרו את זה. לשכת ראש הממשלה הודיעה שהדיווח הזה הוא פייק ניוז מוחלט, ושנתניהו עומד על כך שישראל תישאר בציר פילדלפי, כך הנחה את צוותי המסע ומתן, הביר זאת לנציגי ארה״ב השבוע, והותקן והתקן על כך אמש את הקבינט. אז תראה, היה לנו עכשיו את התחקיר של בערי, ומה שאתה למד ממנו, שלקח לחמאס רבע שעה, מרגע שהוא התחיל לנוע מעזה, להיות על הגדר של היישוב. זאת אומרת, כל הטכנולוגיה שהייתה שם, עם החיילים, כן? ורבע שעה הוא היה ביישוב. אז סטארט-אפ של טכנולוגיה עם קצת חיילים לא עבד. אז באים ואומרים לנו, יש לנו שדרוג לרעיון הזה. בואו נעשה רק טכנולוגיה בלי חיילים בכלל, כן? שזה ברור שזה לא יעבוד בכלל. אין דרך לשמור על גבול שאין בו חיילים. עכשיו, בואו ניקח את הגבול המצרי בהמשך, מעד אלת, כן? כל לילה יש שם הברחות. ואם הצבא לא נמצא שם, ומעל הקרקע, דרך אגב, אם הצבא לא היה שם, היה פה פריצות מוחלטת. אני בכלל שואל, למה בעצם שנצא מפילדלפי? נכון, אתה לא יכול לצאת מפילדלפי. עכשיו, אתה יודע מה? למה שנצא מפילדלפי? רגע, אני רוצה להגיד לך משהו בהקשר הזה, שהוא הפקרות גם על הנושא של החטופים. כי אם אתה עכשיו הולך על עסקה, בוא נניח 33 חטופים, ונשארים כמובן הרוב, אנחנו לא מקבלים אותם, ובתוך העסקה הזאת אנחנו נסוגים מפילדלפי.
איפה נראה לך שיהיו כל החטופים האלה אחרי זה? הם כולם יהיו באיראן. לא, אבל מה ששר הביטחון אומר שהבעיה היא מנהרות. אינון, לא חיילים למעלה. החיילים יכולים להיות למעלה והם עוברים במנהרות למטה. אבל אביבי, אתה יכול לצאת מפה. רגע, שנייה. זה שצריך שילוב, זה שצריך שילוב של מכשול תת-קרקעי עם שמירה של חיילים מלמעלה, זה ברור. אני חושב כמובן כמו אביבי, שהוא גם מבין בזה פי עשרה. אני באמת רוצה לשאול אותך, כי אחד הטיעונים ממי שכן תומך, הוא אומר, תראה, החיילים שלנו שם יהיו סטטים. זה לא שאנחנו שולטים באופן כללי בשטח, והם כל הזמן יזנבו בהם ויראו. רגע, אני רוצה לענות על זה. רגע, אני חייב להגיד על זה משהו. קודם כל, אתה יכול לצאת מפילדלפי, פילדלפי ירדוף אחריך. מה שקרה עם פילדלפי זה תמונת החיילים מחפשים את חלקי חבריהם. זה התמונה שנצרבה, והיא תמונה קשה, וזה אירוע קשה. אבל אסור לנו ליפול עוד פעם למלכודת. הטעות שלנו, פליישמן, אז הייתה, שאמרנו, אוקיי, החיילים שלנו שם סטטים ואפשר לטווח אותם, אז נוריד את כל המקומות ש... אני גם אז חשבתי שצריך להישאר. חבר'ה, תקשיבו, שירית אביטן פרסמה שהייתה מנהרה של שלושה מפלסים בפילדלפי. המצרים לא ידעו על זה? רגע, האנשים לא ידעו על זה? אז מי ישמור על זה? הם יעקפו את זה. הציבור נחשף לעניין הזה של פילדלפי אחרי אוסלו, שבעצם רפיח הייתה בשליטת הפלסטינים, ואז נשארנו רק על ציר. נכון. מה שהולך עכשיו ברפיח, צה"ל נערך להחזיק את המכשול הזה, והוא נערך בזה שהוא מרחיב את השטח בצורה עצומה, שמאפשרת לו לא לשבת על הציר, אלא לשבת על מרחב שלם גדול, ואז הם לא יהיו סטטים על הציר. אני רוצה שניגע בתחקיר של בארי, דיברנו עליו ביום חמישי, מה שנקרא ליל שישי בדוסית, אבל בכל זאת ממשיכות התגובות להגיע, ובואו נראה טיפה כמה תגובות, ותגידו מה דעתכם. תראי לי, בואו, מי היה? ננוס, בבקשה, כן. בשעה 12, ב-7 באוקטובר, מדבר אילם, חבר כיתת הקולנית בבארי, ישירות עם ראש הממשלה נתניהו. אילם מדווח שמאות מחבלים פלשו לבארי, חברי הקיבוץ נלחמים לבדה ומתחנן לעזרה. ביבי אומר, הנושא בטיפול. ועדיין חולפות שעות ארוכות עד שכוחות צבא גדולים מגיעים לבארי, רובם המתינו בשער ולא נכנסו לקיבוץ. זה מאיר באור מגוחך את הפנטזיה, לא רק היו מאירים את ביבי ב-4 בבוקר. הנה כאן ממש משכו בדש מעילו, הודיעו לו אישית על הפלישה של מאות מחבלים מול עשרות מגינים בלבד, וזה לא שינה כלום לגבי גורל בארי, אבל השופרות ימשיכו לפנטז. אני חושב שה-IQ של כל אחד ואחד שרואה את התוכנית ויושב פה באולפן עכשיו, ירד בכמה נקודות כשהוא קרא את הציוצים האלה של ציון אנוס. כאילו ראש הממשלה היה צריך ללבוש עכשיו וסט, כסדה, ברכיות, וללכת לדרבן לוחמים להיכנס לקיבוץ ששוחטים בו אזרחים. שזה אגב הדבר הכי מזעזע בתחקיר הזה, ורק על זה הפיקוד הבכיר של צה"ל צריך להיכנס הביתה ולא לצאת ממנו. זה שבצה"ל, זה המיצוי של כל מה שעבר על צה"ל בשנים האחרונות. ברגע שיתאפשר מצב שבו לוחם שוחטים אזרחים עשרות מטרים ממנו, והוא עומד בחוץ, אני לא מאשים את הלוחמים, חלילה לא מאשים את הלוחמים, והוא עומד בחוץ ולא חותר למגע כדי להסיר את האיום, זה המיצוי, זה כמו שבאותו יום יש את התמונה המפורסמת של הטנק, שהתותח שלו מכוסה, הוא עומד מול גבול עזה, עם תותח מכוסה. זה כישלון, עזוב שהתחקיר הזה הוא בכלל ויש תחקיר. ויש את ההקלטה של החייל שאומר שהוא ראה את העזתים רצים, אבל הוא לא ירה להם כי הם לא היו חמושים. בדיוק, כי מה, זה גם לא היה תחקיר, זה היה טיוח, ואם אתה רוצה לעשות תחקיר קודם, תתחקר את עצמך, אדון הרצי הלוי ויתר האנשים מתחתיו, אחרי זה תחקר את בארי, זה הכל טיוח, זה ברור. כן, אבל זה בדיוק האירוע כולו, כולו. מתי מותר לראות, מתי מסתערים, מתי מותר לחתור למגע, מתי אסור לחתור למגע. שנייה, תן לי עוד ציוץ, בבקשה. כבר אני נותן לכם להמשיך את הדיון הזה על התחקיר. ניר גונטג' מהארץ, האמירה של הצבא שלא ניתן לקבוע באיזה אופן נהרגו בני ערובה בבית של פסי, זו אחיזת עיניים. סליחה על הגרפיות, אבל למיטב המידע שבידי, חלק מהגופות שם נפגעו לא על ידי חימושים שהאויב כלל, נפגעו שם על ידי חימושים שהאויב כלל לא מחזיק בהם, ולא נותר מהן כמעט דבר. נשקה, לרבות נונטט ו-RPG, לא מביאים לתוצאה כזו, והקטין לעשות כמובן ידיעות אחרונות, שהכותרת הראשית של המוסף הפוליטי שלו כתבה כך, תקשיבו, זה דבר מדהים. גם אחרי פרסום מסקנות הצבא על אירוע הבית של פסי, תת-אלוף ברק חירם ימשיך להיות שנוי במחלוקת. תקשיבו, זה תועבות אחרונות הדבר הזה. מה זה ימשיך להיות שנוי במחלוקת?
מי אתם? מי אתם? שקבעתם פה כל עשרות השנים מי שנוי במחלוקת ומי לא שנוי במחלוקת? על מה אתם אומרים? על גיבור ישראל. אני הקראתי פה ביום חמישי מה כתוב בתחקיר על ברק חירם, שזה היה הפיכת הקערה. בתחקיר כתוב שהוא הפך את הקערה, ברגע שמינו אותו למפקד האירוע, זה הפך את הקערה בכל האירוע המופרע הזה של ברק חירם. ומנקים אותו מהאחריות לזה. וגם דיברנו פה על העניין שגם אם הייתה טעות, וגם אם ירו על הבית, על הדבר הזה, על הדבר הזה, זה פשוט, בתוך כאוס מופרע שרוצחים פה 1,200 אנשים, מאשימים את התת-אלוף, והוא יהיה שנוי במחלוקת. בושה, ידיעות אחרונות, בושה. אתם יותר גרועים מהארץ. כן. זה, דיברנו קודם על וורק. זאת הדרך של וורק, לעשות דה-לגיטימציה לכל מי שלא מסכים איתך, הוא שנוי במחלוקת איתי, אוקיי? זאת התפיסה. עכשיו, אני רוצה להזכיר שבמשבר החוקתי, השאלה היותר גדולה הייתה לא מה יש בחוקה, אלא מי מפרש את החוקה. אותו דבר כאן, כל הנושא הזה של התחקירים, זה בעיקר פונקציה של מי עושה את התחקירים האלה. עכשיו, מה שאמרתי כבר בפעם הקודמת, אני רוצה... אפרופות ועדת חקירה... לגמרי, כן, המחתית. אבל אני רוצה לומר משהו שזרקתי בתוכנית הקודמת, אני טיפה לחדד אותה. יהיה מאוד קשה להגיע להסכמות על ועדת חקירה. זה סיפור ארוך, ייקח הרבה זמן. בינתיים הנרטיב נקבע על ידי התחקירים הנקודתיים. תחקירים אמורים להיות מלמעלה למטה, אוקיי? ופה אתה לוקח את זה כסוג של בועה, אתה מתמקד רק בזה, אני לא יודע עד כמה זה יכול להחזיק, כי אנשים אין להם אמון. אנחנו רואים שיש בעיה של אמון בתחקירים. זה קצת כמו לדון בשורשי הסכסוך הישראלי-פלסטיני. השאלה היא, ממתי אתם סופרים? זאת אומרת, מ-1967, מ-1948, מ-1900, אני יודעת, מ-1700. אותו דבר הסיפור של התחקיר הזה. ממתי התחלתם לתחקר? מאיזו שעה? ולמה בשעה שבה התחלתם לתאר מה היה שם, הגענו למצב שבו 3,000 או 4,000 מחבלים חוצים את הגבול רגלית ועל טויות ועל אופנועים, וטובחים 1,200 ישראלים. עכשיו, הסיפור של ברק חירם, זה שוב, זה אנשים שנכנסו לאיזו פאזה קולנועית, זה גם תופס לגבי עסקת חטופים, שהם מדמיינים סיטואציה שהיא לא קיימת, שבה בכאוס של הקרב, שנלקחים אזרחים ישראלי, גברים, נשים וטף, ונכלאים בבית אחד, וצהל לא היה בסביבה כמה זמן, ומה צריך לעשות? מפקד הכוח שנכנס לשם. עכשיו פה הם נמצאים בסיטואציית ברוס וויליס. הם לא יכולים אפילו לדון בזה שלפעמים אתה צריך לקבל איזושהי החלטה שמבוססת על שיקול של הרע במיעוטו, של כמה אזרחים חפים מפשע ייפגעו בסיטואציה א' וכמה אזרחים חפים מפשע ייפגעו אם זאת תהיה החלטה ב', אבל בשני המקרים האלה, בכל אחד מהמקרים האלה, ייפגעו אזרחים חפים מפשע, וזה לא עולה בדעתם, כי תמיד יש להם איזה תסריט, ברוס וויליס מת לחיות שתיים שלישי, שקיים רק במוחם, שבו יש אפשרות שהוא הורג רק את הטרוריסטים, הוא מחלץ את כל בני הערובה בחיים, אבל עם נקע ברגל. עכשיו, אם זה היה יאיר גולן שנמצא בנעליו של ברק חירם, זאת הנקודה. היו לא נותנים לו לעשות את זה. לא היית צריכה את כל מה שאמרת קודם. ההחלטה, זה הדבר. את ההחלטה הגרועה פחות, ואז היו אומרים בסיטואציה כל כך מורכבת, הגיע יאיר גולן וקיבל את ההחלטה הגרועה פחות. בדיוק. אבל זה ברק חירם, כל הסיפור הזה, כל ההתנהלות של ידיעות אחרונות אחרי זה, זה בגלל שמלכתחילה הם לא סבלו את ברק חירם, הם לא רוצים ברק חירמים שיהיו לא אותו ולא את שכמותו, והם לא רוצים לראות אותו מקודם, ועכשיו שהוא מונה לתפקיד מפקד עובדת עזה. זה מציק להם, כי האפשרות הווינטרית פתאום נהיית ממשית יותר. אני רוצה שנבין מה זה היפוך קערה. היפוך קערה זה שמ-6:30 עד 1 בצהריים, כיתת הכוננות נלחמת כמעט לבד, וגם שתי כוחות עילית של צד שמגיעים, לא ממש נלחמים איתם באופן מלא ויוצאים החוצה. כן? שברק חירם מגיע, תוך 3-4 שעות 700 חיילים נלחמים בתוך בערי, ועד הבוקר מחסלים את החמאס. זה היפוך קערה. עכשיו אני רוצה להגיד מילה על התחקירים. תראו, צה"ל בחר באיזושהי מתודולוגיה. קודם כל באתר צה"ל מופיעים כל התחקירים. חלקם רוחביים ויתנו תשובות לדברים שאתם דיברתם עליהם, אבל צה"ל בחר על כל יישוב לעשות תחקיר נקודתי רק על היישוב. אני חושב שזו חובה מוסרית של הצבא כלפי היישובים. והתחקיר של בערי הוצג קודם כל לתושבי בערי, וככה יעשה על כל היישובים האחרים, וכמובן שתחקיר ממוקד על יישוב, הוא לא ייתן תשובה איפה היה רמטכ"ל, והוא לא ייתן תשובה. אז למה בחרו? יש סדרה של תחקירים רוחביים שאמורים כן לתת תשובה על כל הקונספציות. אבל הרצי הלוי, הרמטכ"ל, הוא זה שממנה את האנשים שיעשו את התחקיר.
תקשיב, הצבא, אני אגיד את זה עוד פעם, עשה פה תראו ציפור, ואנחנו נופלים במלכודת, ואומרים, וואו, תראו את הציפור, תראו איך הציפור לא התנהגה בסדר, וואו, תראו את הציפור הזאת, ואת הציפור משל דג, ואת הציפור חירם. לא, היה גם אירוע להרגיע את הסיפור עם חירם. הייתה גם מטרה פה בתחקיר הזה להרגיע את הסיפור עם חירם. אני מאחר לסרט בחמש דקות, אני לא נכנס. לא יכול להיות שיתחילו את הסרט הזה מהסוף. בערי וניר עוז וכפר עזה הם הסוף של הסרט. בסוף אתה לא יכול לדון שלדגניק אחד או זה. אגב, עזוב את כמות ההודעות שאני מקבל מאנשים שהיו שם בשטח, שמספרים על כמה התחקיר הזה הוא קשקוש מקושקש, שלא מודע ל-90% מהדברים שהיו שם, אבל את זה עזוב. בא הצבא ואמר, אביבי, יש לו חוב מוסרי, אגב, לאנשי היישובים האלה. לגמרי. הוא רק צריך לתת לו אותו, קודם כל, אתה יודע מה זה? זה כמו שאנשים אומרים, צריך להקות על החזה, אבל תמיד הם מקים על חזה של מישהו אחר. זה מה שהצבא עושה פה. והדרגים הבכירים שלו, כי הם היו צריכים להתחיל בתחקירי הרוחב. להתחיל בתחקירי הרוחב, איך זה קרה, למה קרה, למה לא ראינו, איך לא זיהינו, מה לא עשינו. אחרי שנדע את כל זה, תאמין לי, יהיה לנו יותר קל להתמודד עם זה. גם ההתעסקות עם ברק חירם היא כאילו מפתה אותנו. היא מפתה אותנו כי כאילו זרקו את העצם, הנה תראו, היה בסדר, אבל זה גם חלק מהתראו ציפור. זה גם חלק ממה שנחום ברנע רצה, שהדיון ימשיך להיות על ברק חירם. אסור לנו לתת את זה, אסור לנו לעבוד לפי מה שהצבא רוצה, תחקרו את הלמעלה ואת הרוחב. ובוא נזכיר דבר אחד. למי שהספיק לשכוח, הראשונים לתדרך נגד ברק חירם היו בכירים בצה"ל. הם רצו לתת לו הערה פיקודית, אני מזכיר לך, עוד לפני שנגמר התחקיר, תעשה קצת גוגל, תיזכר בימים האלה. אולי הוא לא ראוי להיות מפקד אוגדת עזה. אולי נבחן את ההתנהלות שלו בשבעה באוקטובר. מה זה הדבר הזה? הסיבה לכל האירוע הזה, כי הכשל פה לא היה מבצעי, והוא לא היה טקטי, והיו יכולים להיות שם 1.5 מיליון חיילים ו-400,000 טנקים. הכשל היה פה. חד משמעית. בתודעה ובמודעות מול מה אנחנו עומדים. חד משמעית. ובחוצפה של אנשים בצבא להתעסק במשהו שהוא לא להגן על המדינה. חד משמעית, ולא סתם הזכיר מקודם ידידיה את אוסלו, שהם כל הזמן מדברים על אוסלו, והשופט עמית, השופטים בבית משפט ופרקליט המדינה, הם לא רוצים גם להשוות להתנתקות. עזבו את מה שהיה שם בגירוש, עזבו את אוסלו, זה מזמן, זה לא רלוונטי. אני שוב אשאל אותך. אנחנו מתחילים משמחת תורה ב-6.29. אני אשאל אותך מה שפלשמן אמר, אם הצבא רואה 3,000 איש, רואה 3,000 מתקרבים לגדר, הוא יורד בהם? הוא הורג 3,000 איש? אפילו אחרי שהם חצו לו ירה. כן, נו באמת. קיבלת את התשובה שלא ירו. לא, נניח היו למעלה מסוקים, וזה לפני שהם נכנסים, לפני שהם טובחים, הורגים 3,000 איש? ואני אחזור לשתי מילים שפתחו את הדיון, והפרופסור התמקד בזה, שנוי במחלוקת. תשימו לב תמיד, לא אם אומרים בתקשורת שהוא מנובל, שהוא רוצח, שהוא מושחת, גם משיחי כמובן. מי שנוי במחלוקת? על זה המאבק. מי שנוי במחלוקת? והוא היה שנוי במחלוקת עוד לפני, והוא יהיה לעד שנוי, הוא ושכמותו, שנוי במחלוקת. אוקיי. גבירותיי ורבותיי, תרשו לי בשלב הזה, אני רוצה שאנחנו נכניס את האורח שלנו, יש לנו אורח מכובד. רב של ישיבת ההסדר בסדרות, שמעמיד תלמידים הרבה ולוחמים הרבה, כן? גיבורים הרבה. הרב פנדל, תרשו לי בבקשה להזמין אותו. תנו לו בבקשה מחיאות כפיים לרב דוד פנדל, ראש ישיבת ההסדר בסדרות, שנכנס לאולפן שלנו. ובין היתר הזמנו אותו כי הוא כתב מאמר באתר של ערוץ 7, ראיתי, על זה ש... והזכרנו את זה פה בתוכנית, ואתה אומר, חבר'ה, יש עניין לא רק לחרדים. קודם כל, ערב טוב ותודה שבאת לפטריוט. ערב טוב. אולי נוכל לברך עוד מעט, כן יובדו כל שונאיך השם, גם אם הייתה איזושהי טעות בזיהוי, אם זה בטעות סינואר, לא נורא. העיקר שביחד נברך. בעזרת השם, אתה יכול לברך ונגיד אמן. ברכנו כבר, בעזרת השם. אוקיי. אז מה אתה רוצה להגיד בעצם בסוגיה של הגיוס? קודם כל, אין כמו הפטריוטים. לא יודע מה, אתם פשוט לפה לכל מה שכל כך הרבה אנשים חושבים. יישר כוחכם, תודה רבה. תודה. קודם כל, אני מאוד אוהב את צה"ל. מאות חיילים, לא עלינו כמה חללים. אנחנו פשוט, זה מצווה חביבה, מצווה שחיכינו דורות. ואני התייחסתי למאמר של הרב חיים נבון, שהיה נשמע שכמו שאנשים נהרגים, כך אנשים יוצאים לחילון, וצריך לקבל את זה כמו שאנחנו לא נמנעים. בוא נתחיל רגע מההתחלה. כמה חיילים היום מהישיבה הם היום לוחמים במלחמה? מהישיבה שלך, ישיבת ההסדר. אם כוללים את המילואים, אז אנחנו מגיעים מאות רבות רבות. מאות תלמידים שאתה עמדת לוחמים במלחמה עכשיו. ברוך השם, כן, כל החילות.
האם נפגעו חייליך, ואם כן, מי ומה, ומה לצערנו מה שלושה, המחיר ששילמתם? שלושה חללים, מתן דמארי, נתנאל ארוש, נריה שער, שם יקום דמון, דמם, נגיד את זה הרבה פעמים, שם יקום דמם. וגם פצועים, בדיוק כפיר זר, נכון. חזר עכשיו, הוא בחור מהישיבה. פגשנו אותו בבית חולים, כן. עם ראיות הוא חדשות. הוא היה פה בפטריוטים, אגב, לפני המלחמה. ועלה פה למסר לאומה. וחיכה אותך. אוקיי, okay, אז אתם נלחמים, אתם מקריבים, אתם ישיבה מאוד ציונית, שמעמידה לוחמים הרבה, שילמתם מחיר יקר ומשלמים מחירים. ראינו את כפיר, שהוא נפצע אנושות, והוא משתקם, עכשיו חזר לסדרות. ועדיין יש לך עמדה מורכבת ביחס לגיוס, ואתה רוצה להגיד מה? שני דברים. קודם כל, כשהחרדים בחלקם ירצו להתגייס, נקים ביחד ישיבות הסדר, זה חלום. וגם נבנה להם שהם ידעו לדרוש יותר טוב ממה שאנחנו כישיבות הסדר לא מספיק ידענו לדרוש. מהצבא. מהצבא. ואני רוצה לבקש סליחה, כראש ישיבת הסדר כמעט 30 שנה, מהרבה תלמידים, והרבה באמת באו אליי בטענות, הם אמרו, שמה, אתה ידעת? אמרתי, לא ידעתי, אמרו, אז אתה תמים. ידעת מה? ידעת שאתה שולח אותנו למודיעין, ועם הרבה בנות, ובצורה כזאת שהחילון פשוט זה ניסיון עצום. מה יעשה הבן? הוא רוצה להיות נורמלי, הוא רוצה לתקשר ולצחוק כמו כולם, אבל באווירה החילונית, והצבא לא השכיל לעזור לנו לבנות אווירה מתאימה. אווירה מתאימה, יש הרבה דברים. א', שיוצאים ביחד, גם ביחידות מודיעין, כן, בלי בנות, הם בני תורה, בני ישיבה. ואווירה שלומדים, למה נצח יהודה יכול ללמוד כל יום בהסדר מקימנו? יש מקימנו? נתונים על מידת החילון של חבר'ה דתיים. אז זה לא ברור, וזה באמת משתנה לטובה. אני דיברתי בעיקר על העבר. הרבה שנים שפשוט התדבדנו, קולקטיבית. כצון לטבע, פשוט נורא. אנשים שחרו עם כיפות, יצאו בלי כיפות. זה היה מובן, ומשום מה קיבלנו את זה. לא עוד. אנחנו עכשיו מוכנים לעשות המון, למנוע מהחבר'ה שלנו להתכייס למקומות שהם לא יכול, שלא מתאים לבני תורה. יש לנו את התרבות שלנו, מה שאצלם אהבה, אני מצטט את החזון איש, אצלנו הרבה פעמים זה קרת. ואנחנו רוצים לשמור את הציוני, הדתי, התורני. כשאתה אומר לא עוד, מה זה אומר? שאנחנו נזהיר את החבר'ה שלנו, אנחנו נפציר בהם לא להתכייס במקום מסוימים, וגם נדבר עם הצבא בצורה חזקה. ואני מקווה שהחרדים יעזרו לנו בעניין הזה. כלומר, במאבק החרדי אתה רואה דווקא משהו שיכול לסייע במאבק הזה? בפירוש כן, ואנחנו גם אומרים לציבור החרדי, לא ליפול בפח הזה. כשהם יוצאים, הם צריכים לצאת בגדודים של חיילים בני תורה, וזה חלום. כי מחנה קדוש וכל הלכות צניעות, הכל נאמר במחנות צבאיים. ושם זה המקום, כי שם אנחנו, קודם כל, השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך. והחלום הזה שמחנה צבאי, בלי ניבול פה, בלי פריצות, זה חלום שמשתף... אז מה אתה אומר לחרדים היום? מה אתה אומר לחרדים שאנחנו רואים את המאבק שלהם? כן להתגייס, לא להתגייס, הם צודקים, לא צודקים? אז אני אומר לחרדים, א', שמכבדים, אני מכבד גדולי תורה, גם אם אני חונכתי אחרת. ב', ואני כל כך מעריך את זה שאתה תומך בהם, ב', שאנחנו מכבדים ואוהבים, וג', שאנחנו עכשיו לא ניפול בפח. שהרי זה פוליטי, זה פשוט, לא, זה לא מה שבאמת מעניין את קאנץ, ולא מעניין, רוצים להפיל את הממשלה, לא ניפול בפח. דבר רביעי, אנחנו חושבים שזה מצווה ענקית, וכל כך הרבה אנשים שעובדים ושלא לומדים, אבל בוא נעשה את זה נכון, וזה גם יעזור לישיבות הסדר. כן, שאלות רבותיי, בבקשה עירית. לא בעניין הישיבות, אתה נפגשת יחד עם עוד רבנים של הציונות הדתית, עם ארגון אחים לנשק, אחרי פרוץ המלחמה. שאני חייבת להגיד שמהצד זה נראה לי מפגש לא טבעי. יש לך מסקנות? הארגון הזה שעודד סרבנות, קרא לסרבנות, עד היום לא חזר בו, וזה נראה שהטובים שברבני הציונות הדתית, שהיא מגזר טוב בפני עצמו, מושיטים להם יד אוהבת. אז אנחנו נושיט לכולם תמיד יד אוהבת, לא נפסיק הידברות,
אני, יש לי הרבה מסקנות. אני יודע שהם רוצים להפיל את הממשלה. לא ניתן להם. אני יודע שהם רוצים לשסע את הציבור הישראלי. פתאום ההתגייסות של הציבור החרדי בראש מעיניהם, לא מאמין להם. אני חושב שאנחנו נעמוד חזק, אבל אנחנו לא מפחדים לדבר. לא ניתן למלחמת אחים. ואם נפסיק לדבר, לא יכלו לדברו לשלום. אז אנחנו יודעים שזו תחילת מלחמת אחים. אבל נדע להגיד דברים חזקים, ונדע גם מתי להפסיק לדבר. ונדע גם, אני חושב שכן, צריך להגיד את האמת שלנו בכל פורום, והם אחים, הם אחים, כולם אחים, ולהתווכח, וגם לא ליפול בפח. וזה אני מאוד שותף לזה שאנחנו לא ניפול בפח של בחירות, הרי כל מיני אמירות, הזויות. מרגיש שיש רבנים של הציונות הדתית שכן נפלו בפח הזה? לא יודע, אבל אמירות בסגנון, אנחנו נעשה אחדות, אחדות חוץ מהקיצונים. אמרתי, זה חוץ ממני. וזה כמו ש... וזה גם אנחנו. כן. וזה כמו להגיד שהצבא אמר, משפטים, אנחנו נעשה הכל לגייס את החרדים, חוץ ממשהו שיפגע באופי של צה"ל. אבל מה אתה חושב צריך לקרות עם האוכלוסייה, תלמידי ישיבות חרדים, צריכים להתגייס? אז קודם כל, בוא נתחיל עם אלה שעובדים. בוא נתחיל עם אלה שלא לומדים. אחרי זה נגיע ויקח הרבה זמן לאלה שלומדים, אבל... כבוד הרב, אבל גם לגביהם, אתה לא רואה איזשהו צעד קדימה. זאת אומרת, מבחינת ההנהגה, מבחינת הרבנים, אתה מייצג ציבור שמתגייס בהמונה, ואנחנו רואים גם את התרומה שלו במלחמה הזאת, זה מכה בנו בפנים, באמת, הציונות הדתית, מה שהיא תורמת למדינה הזאת, וגם היא מוכפשת, אני מסכים, אבל אתה לא רואה איזה צעד קדימה. אני מדבר על אלה שלא לומדים, על אלה שעובדים, אתה לא רואה שם איזה צעד. אני רואה צעד אחורה, וזה מה שקורה כשבידיים שמאלניות מנסים בכוח ובלי כבוד, הרי כל הפטור שאולי יש לתלמידי חכמים לא להשתתף בדברים מסוימים, זה נאמר על מנת לכבד תלמידי חכמים. אז קודם כל בואו נכבד תלמידי חכמים, בואו נאהב את התורה, בואו נהיה מוקירי רבנן. אני מאוד אוהב, אני אוהב את פונוביץ'. אני פשוט אוהב לדבר בלימוד איתם, אני אוהב את התורה שלהם. מישהו הציע, בואו לא נלמד תורה ממשתתפים. אתה מרגיש שהם אוהבים אותך אותו דבר? לא, לא משנה. אולי כאן נעוץ חלק מהאירוע. זאת אומרת, אני שני דברים ברשותך, הרב, מפריעים לי. הראשון... אני יכול להגיד לך, אני חושב שאת הרב פנדל, כן, בגדול בחרדים, אוהבים. כן, אבל השאלה שלי... לא אישית, אני לא מדבר על אב אישית. אתה דתי טוב. אני מדבר על הזרם, על החרדלים. יש הרבה הערכה אצל החרדים לחרדלים. אז יש לי פה שתי שאלות ברשותך, הרב. הראשונה, אם אתה מרגיש שהחרדים, את האהבה הגדולה ואת הרצון להושיט יד אוהבת, מגישים כלפי הציונות הדתית גם כן, כמו שהציונות הדתית עושה כלפיהם. התשובה שלי היא לא בטוח, ואולי הרב יגיד אחרת. והשאלה השנייה, האם יש איזשהו שלב שבו אנחנו אומרים, יש פה פיקוח נפש. פיקוח נפש לא פרטי אפילו, של כל עם ישראל. נגיד כמו המכבים, כמו מתתיהו שהתיר לחלל שבת בשביל להילחם ביוונים. אני חושב שגם הציבור הציוני דתי צריך לעשות חשבון נפש. ביחס בחינוך כלפי הנוער החרדי. כלומר, גם הציבור שלנו לא כל כך מכבדים. בוא נקרב, ואני עובד על זה. ודבר שני, ברור שיש game changer. משנה משחק, השביעי באוקטובר. לפני השביעי באוקטובר, אמרו לנו, רוצים צבא קטן וחכם. אמרו לי, חרדים, לא צריכים אותנו. אנחנו אמרנו, בכל זאת, זו מצווה שאפשר על ידי אחרים, אבל אחרים לא מוכנים. אנחנו אמרנו שאפשר על ידי אחרים, אבל אנחנו רוצים, כי זו מצווה חביבה. אבל הם אמרו שלא, קשה להתווכח. היום אנחנו צריכים להיות חמושים. אנחנו מתגאים בישיבה שלנו, בשמחת תורה, יש הרבה מה לספר. הייתי שמח לספר את זה, כי זה סיפור קשה. שלא מספיק סופר. ביום שמחת תורה אנחנו מתפללים ממש מוקדם, כי זה היום שלנו שאנחנו מתפזרים בכל הבתי כנסת בעיר. 6:30, אנחנו באמצע 18. אני לא שומע, שומע המון יריות וקסאמים. חבר'ה מעצמם לקחו את הנשק, ירדו למטה, אנשים בדרך אמרו, אל תרד לשם, יש מחבלים. או, לכן אנחנו יורדים לשם. חתרו למגע, הרגו שניים מצד אחד, וזו תרומה אדירה לרתק את המחבלים לתוך הבניין, ועוד שלושה מצד שני, מאיר, והם גם חושבים שהם הרגו עוד אחד, שלושה, אני זוכר, בצבירת תורה חיבקתי אותם. ואשרינו שיש לנו בני תורה, ונגמרו הימים שבני תורה לא יודעים להגן על עצמם, וזה משהו שאנחנו מאוד מתפארים בזה, מתפארים בהרבה. מה אתה חושב על רוח צה"ל בימים אלה, על ההנהגה הצבאית ועל הרוח שהיא מובילה את ה... בואו לא נדבר לפני המלחמה, שהיא מובילה את המלחמה.
אני עולה למעלה לגג, מביא המון תיירים, כמעט כל יום. ואני אומר, הנה עזה, אופס, אין עזה. אין עזה. ברוך השם, מי היה מאמין לפני 10 חודשים? עכשיו, חיילים חוזרים אליי יום-יום, ומספרים שרוח צהל פשוט גדולה, ופשוט מוכנים למסור את נפשם. אתה מרגיש את זה מההנהגה הצבאית? היינו רוצים יותר, אז זה לא מספיק. היינו רוצים יותר, היינו רוצים לנצח, היינו רוצים ש... וזה יקרה, זה יקרה בעל כוחם, כי האויב יכריח אותנו. מי היה מאמין שהיינו מגיעים למצב כזה? אנחנו התחלנו לחפור מנהרה, שביום שישי נוכל לרוץ לחוף עזה. אבל ראינו שגם הם חופרים, אז יצרנו באמצע, בעזרת השם נתחבר למנהרות שלהם. אני רק רוצה להגיד לרב, שאלת אותו כמה חיילים יש לו בחזית. כל הישיבה שלו היא בחזית. קודם כל, זו ישיבת ההסדר הגדולה ביותר, כמדומני, והגדלה ביותר, שנמצאת בסדרות. גם מי שנמצא בשנים בישיבה, הוא לוחם. דבר שני, יש לו בן, נכון, הדוקטור פנדל, זה הבן גדליה פנדל, שזה סיפור הירואי מטורף שעדיין לא סופר, וצריך להביא אותו לפה. רופא משפחה שהקפיץ את עצמו והקפיץ את הילדים שלו. הם היו חלק ממבצע של פינוי. צריך להביא אותו לפה. ודבר שלישי, ואולי זה החשוב ביותר, אני רוצה להודות לך, כי השיח שאתה מקדם, הוא מקרב הרבה יותר גיוס חרדים שתורתם לא אומנותם, מאשר מה שאני אצטט, אני לא רוצה לתקוף רבנים, אז אני אצטט את מה שהרב שרקי אמר, הוא קרא לזה פצ'קביל דתי-לאומי. כלומר, אותו פצ'קביל דתי-לאומי שרבנים מהציונות הדתיים חתמו עליו, הוא היה דבר גורם שהרחיק גיוס חרדים שתורתם לא אומנותם, והשיח שאתה מקדם, מתוך כבוד, מתוך הוקרה, מתוך סליחה? מתוך אהבה. מתוך אהבה מקרב הרבה יותר גיוס חרדים שתורתם לא אמנותם. אז תודה רבה לך על זה. ותודה רבה שבאת לפטריוטים, ותודה על כל מה שאתם עושים למען עם ישראל. תודה רבה לכם, באמת. תודה. אוהבים אתכם. טוב, תן לי ביידן קטן, בבקשה. תודה. Now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin. You're going to beat President Putin. President Zelensky. I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it. Anyway, Mr. President. I'm better. You are a hell of a lot better. מה שמדהים בכל הסיפור הזה, איך תמיד האמת מעיזה לבצבץ ולהרים ראש. כלומר, שכל השנים אנחנו אומרים שמדובר בבן אדם שהוא לא בתפקוד מלא, ומה הם לא אמרו עלינו? איך אתם מדברים על נשיא ארצות הברית? גילנות. מה? גילנות. גילנות, ומשפילים ומבזים. לא משנה איך שהם יתייחסו לטראמפ, כן? ואיך שהם, בעזרת השם, יאלצו להתייחס לטראמפ בארבע שנים הקרובות, אבל זה היה דבר מדהים. היום הם הראשונים, כדרכם בשמאל, לתקוע לו את הסכין בגב. זה פשוט, זה דבר נפלא. תראה לי איזה שאלנו, תן לי מי אם לא ברק רביד, רק חסר שיגיד שהוא ישמור על נתניהו מאוחדת. הוא כאילו לפני חודשיים קיפל ממנו פרס על עיתונות. הוא יורק לבאר. תן לי עוד, נריה קראוס. רגע לפני מסיבת העיתונאים שלו, ביידן מתבלבל וקורא לזלנסקי פוטין, הוא מתקן את עצמו ומנסה לצאת מזה, הוא הולך לנצח את פוטין, אבל זה ללא ספק עוד רגע מאוד בעייתי בקמפיין, שרק מחזק את החששות. האירוע רק מחזק את החששות. נדב היה לקטין לעשות. זו שאלה מצוינת, והתשובה היא שהבית הלבן... תגיד מה השאלה, אבל. מה הייתה השאלה? השאלה הייתה, איך פתאום אחרי העימות, מה שקודם היה נחשב פייק, עכשיו אתם מדברים עליו. זה מה ששאלה. יפה, אז תראה לי את זה רגע, בבקשה. זו שאלה מצוינת, תודה על השאלה. והתשובה היא שהבית הלבן הסתיר, והתקשורת האמריקנית לא עשתה את עבודתם. אגב, גם פוקס, או להבדיל, הוול סטריט ג'ורנל, המזוהים יותר עם הימין, לא הביאו סיפורים על מצב ביידן הקוגניטיבי. היו סרטונים, דיבורי רשת. אבל הבית הלבן עסק בהסתרה, זה התפוצץ בעימות, כי שם אין פרומפטר. תתה, כן, בבקשה. כן, זה נראה שדמוקרטים, הם מביאים D9 כדי להזיז את ביידן, והוא לא זז. אשתו לא מאפשרת לו ללכת. טוב, בינתיים הוא עונה על כל השאלות. מה זה, הבן שלו, טיפוס מפוקפק עבריין, חי על המוניטין של אבא שלו כנשיא. ננסי פלוסי, אובמה, סנטורים, אפילו האירופאים מאוד מודאגים, מתחילים כבר לבנות על קשרים עם טראמפ, כולם מבינים שהוא צריך ללכת, והוא עדיין לא מוכן, חוץ מול לזרוק אותו מעבר לבמה, הם עשו כמעט הכל. קודם כל,
קודם כל, אני מפחד מהרגע שהתקשורת תגלה פתאום את האמת על יאיר לפיד. זה גם יקרה מתישהו. גם אף אחד לא אמר. כן. אני גיליתי את זה כאן. כן. ואז אני מבטיח לך, כל התקשורת... זה לא שהיא תגלה את האמת, כי התקשורת יודעת את האמת, זה טעות שלי. כשהיא תחליט שיאיר לפיד כבר לא משרת אותה, כמו שביידן כבר לא משרת אותה, אז היא תחשוף את האמת, ואז כל התקשורת תהיה פינת הלפיד הלילי. לא, לא, לא. תיקון ליל... יביאו קטעים מתיקון ליל שבועות שלו, לשם הם נכון. כן, אז אני רוצה רק להגיד לך, זה לא סיפור על הדמוקרטי. זה לא סיפור על הדמוקרטים, הם מותר להם לשחק עם המועמד שיכול לנצח את טראמפ הכי טוב ולעשות הכל. זה סיפור על תקשורת. ואיך תקשורת יכולה להנדס תודעה ולהסתיר ערימות של אמת. הרי זה לא... זה ביידן, וזה אוסלו, וזה התנתקות, וזה אי אפשר לנצח, וזה צריך ללכת לעסקה. זה כל דבר שהתקשורת בוחרת, היא יכולה לעטוף אותו איך שהיא רוצה, ואז הנדב ויאלים יפלפלו בעיניהם ויגידו, לא ידענו, לא היה. אבל אתה שם לשעה... חבר'ה, רק טיפ אחד, אם יש הרבה דיבורי רשת, לרוב תאמינו לדיבור. תשים לב שהנאמנות של ברק רביד זה לא לביידן, זה למפלגה הדמוקרטית, זה לממסד. ברגע שהממסד מסמן לכיוון אחר, הם פשוט עושים, חותכים בצורה ישירה. ברור, כי אצלם הם קודם כל נאמנים לעקרונות, לא לאנשים. אגב, זה לא נכון לא רק לגבי יאיר לפיד, גם יום אחד הם יגלו שגנץ הוא לא רציני. גם אז הם יגידו שאף אחד לא אמר. שגנץ הוא לא רציני, ופתאום הם יעלו את הסיפור עם חיילי גולני, ופתאום הם יעלו את הסיפור שהוא קורא רק מהטלפרומטר, ופתאום יגלו את החוסר רצינות שלו כמנהיג, שהוא לא ראוי להיות מנהיג של מדינה. בבקשה, כן. היופי, בספינים האלה, שהכל גלוי. אתה לוקח את החומרים וזה, ואתה רואה את זה, אבל הם סורגים מזה, זה צמא בצבע אחר. אגב, המקבילה הישראלית לכיסוי על הדמנציה של ביידן, זה נתניהו מסית ומפלג. שזה, שוב, זה משחק ותיק שכל מי שרוצה להעביר, רוצה לגרום לשמאלנים ורלאבים להטיש את עצמם, זה להגיד להם, אוקיי, תנו לנו עכשיו דוגמאות של נתניהו מסית, נתניהו משסה, נתניהו מפלג, יש שלוש דוגמאות לזה, השמאלנים שכחו מה זה להיות יהודים, יש את החמוצים, ואולי את משעממת אותי. ואלה שלוש דוגמאות. והן מתפרסות על פני משהו כמו 30 שנה. עכשיו, אני לא מוטרדת מהדמנציה של ביידן, אם הוא כן דמנטי או לא דמנטי, או זה פרקינסון או לא פרקינסון. כשהוא במיטב חושיו הוא נשיא שהוא עוין את ישראל, וזה זה, זה, זה לא... היא מנהלת המעצמה הכי גדולה בעולם, זאת בעיה. לא, מה ש... אני, תשמע, אני אגיד לך מה העניין. ברגע שארצות הברית חלשה, וביידן, גם כשהוא היה במצב יותר טוב, ניהל מדיניות של חולשה כלפי העולם, וברק אובמה עשה את זה גם כן, כשהוא חיזק את איראן, הוא חושב שאיראן תהיה הגורם המרכזי והממתן והיציב במזרח התיכון, וברק אובמה לא הייתה שום בעיה עם יכולתו הקוגניטיבית. משנה המדיניות שלו. אבל הקטע פה שאנחנו רואים במו עינינו, איך בן אדם מתנהג, מה המדיניות שלו, מה הוא אומר, וזה נכון לגבי נתניהו, זה נכון לגבי לפיד, זה נכון לגבי ביידן, זה נכון לגבי כל אחד אחר, ואז יושבים אנשים באולפנים ומסבירים לנו שאסור לנו להאמין למשמע אוזנינו. אגב, זה לא נכון לגבי נתניהו רק. זה נכון על חקירות נתניהו. נכון. וזה נכון על היועצת המשפטית לממשלה. כן. וזה נכון על הפעולות של בג"ץ. נכון. ועל המעשים הלא חוקיים שהפרקליטות מבצעת. הם יודעים את האמת והם משקרים לכם. למה פה זה חמור? כי פה הם משקרים בשמם של האנשים הכי חזקים בישראל, אלה שיכולים לעצור אתכם, להקל לכם את הרכוש, להביא אתכם להארכת מעצר, להגיש נגדכם כתבי אישום, להחליט על החיים שלכם. הם החליטו שהם יכולים להוציא לנבצרות את ראש הממשלה. אלה ששומעים עתירות של הרשות הפלסטינית, של אויבים שלנו, הם יודעים בדיוק מי הם ומשקרים לכם. אוקיי, אני חושב ש... יש עניין של סופיות הדיון, סופיות הדיון. אני חושב שהגענו לסופיות הדיון. שלום, הכנתם את הלפיד הלילי? יש לנו לפיד לילי, ברשותכם. אנחנו מסורתיים. לא כמו ווק, כן, ווק. איך קוראים להם? הקדמה, הפרוגרסיביים וכל הדבר הזה. לנו יש מסורת, בבקשה. אתה יודע, יוצא לי לפגוש לא מעט קצינים ולוחמים שיצאו מרצועת עזה, ואני שומע מהם לא מעט תסכול. תסכול שאומרים, אנחנו פותחים תקשורת, שומעים את חברי כנסת באופוזיציה שמדברים על המלחמה, ואנחנו שואלים את עצמנו מה הקשר בין מה שקרה בתוך הרצועה לבין הדכדוך שאנחנו שומעים באופוזיציה, בתקשורת, כאילו לא קורה דבר בתוך הרצועה, או לא קורה מספיק. אני לא יודע על איזה אופוזיציה מקשיב. הצבא לא באמת נלחם עכשיו בתוך עזה.
תודה רבה, תודה רבה. אבל אף אחד לא אמר, אף אחד לא אמר. גבירותיי ורבותיי, תם הטקס! תודה ליותם זמרי, תודה לאיתמר פליישמן, תודה ל... תזכירי לי את השם, ידידיה מאיר, הבעל של טוב. תודה לאירית לינור, תודה לפרופסור משה כהן אליה. תודה לכם, הקהל, שבאתם לאולפן. לא היה לנו זמן היום, נגמר לנו הזמן. תבוא עוד פעם, אני אתן לך לעלות. גבירותיי ורבותיי, תודה גם לכם שהייתם איתנו. אנחנו בעזרת השם ניפגש מחר ב-9.